התבוננות ברוח ספורטיבית עם לימור מזרחי וערן איתן. רדיו מהות החיים בשיתוף עמותת ערכים בספורט. בוקר טוב, אנחנו בתוכנית ספורט, התבוננות יומית ברוח ספורטיבית, ספורט אלגנט, רדיו מהות החיים. ערן איתן, מנכ"ל עמותת ערכים בספורט, עמוס מנסדורף, אחד השחקנים הישראלים הגדולים ביותר בטניס הישראלי, 12 שנה בליגה המקצוענית, 6 תארים בסבב ה-ATP, קצרה יריעה להכיל את כל התארים שבהם הוא זכה. נמצא איתנו כבר בתחילת התוכנית, אני לימור מזרחי, ספורטאית העשור של מדינת ישראל, והיום אנחנו נדבר על החלטות משמעותיות במשחקים, בטורנירים, כאלה ואחרות של שופטים ושל שחקנים. ועמוס ייקח חלק משמעותי, גם הניסיון האישי שלו כספורטאי, ובטח ובטח בעקבות אחד האירועים המדוברים ביותר בימים האחרונים של נובן ג'וקוביץ', שככה חוות בשופטת בעיבוד שליטה רגעי. אבל אנחנו קודם, לפני כן, נדבר קצת על אקטואליה ומה היה לנו בספורט. ערן, איפה, ככה, מה פגש אותך השבוע בספורט? דברים מעניינים, וגם עמוס, אנחנו תחשוב על איזה משהו מעניין שתפס אותך. אז בוקר טוב עמוס, אנחנו מאוד שמחים ככה שהצטרפת אלינו, שלום לך לימור. מבחינתי הדבר אולי באמת אחד הדברים המעניינים דווקא מהעולם האולימפי, זה אותו ענף ספורט שנכנס כרגע כמשהו שבעולם האתלטיקה, תחרות ליגת יהלום, שבעצם מכניס איזשהו ענף או איזשהו סוג של ריצה שלא הייתה לנו בעבר, שהמטרה שלה היא לרוץ כמה שיותר מהר במרחק במשך שעה. לימור, ככה מניסיונך, ספרי לנו קצת מה זה אומר, מה אומר הדבר הזה? האמת שזה מוזר, כי אנחנו רגילים לרוץ מרחק מסוים, ושמים זמן ורוצים לעשות הכי מהר שאפשר את המרחק הספציפי שאנחנו צריכים לעבור. פה הפוך, שמים לנו זמן, אנחנו צריכים לרוץ כמה שיותר בזמן המוקצב. אני חושבת שזה set of mind שונה לספורטאי, להכין את עצמו לסוג של תחרות כזו, וחשוב לציין שאף ישראלית, לפני כן בעבר, לא לקחה חלק בתחרות מסוג הזה, ולונה צ'מטאי, כל תוצאה שהיא תקבע, הוא יהפוך להיות עשי ישראלי. וזאת היסטוריה בפני עצמה. זה מזכיר לי, הייתה לי את הזכות להיות מאמן נבחרת הנוער של ישראל באולימפיאדת הנוער הראשונה, ושם לראשונה נכנסו המשחקים של 3-3 בכדורסל כניסיוניים, והייתה חוויה מדהימה לגדול יחד עם המשחק הזה ועם הענף לה לראות איך תוך כדי תנועה מכניסים אותו גם לאולימפיאדה של הבוגרים שאמורה להיות בטוקיו. אז באמת חוויה לראות ענפים חדשים, מעניינים, לא מהמקומות הרגילים שנכנסים והופכים להיות תחרות שבכל העולם משוחקים, גם ברמה התחרותית אבל גם ברמה החובבנית. אז אני חושב שכדאי שנגלוש כבר לנושא המרכזי שלנו, ובאמת הסיפור של ג'וקוביץ', שזה פשוט מדהים לראות איך מהלך אחד של מספר אחד בעולם הופך להיות למשהו שמדובר בכל העולם, בעקבות, אפשר להגיד, אולי עמוס יחלוק עליי, טעות שביצע הספורטאי המעולל. עמוס, איך תפס אותך האירוע הזה, ומה שלומך בכלל? קודם כל, שלומי טוב. אנחנו עסוקים מאוד, אם מדברים על אקטואליה, אנחנו עסוקים מאוד בניהול הטניס בזמן הקורונה. קודם כל, טניס הוא ספורט שנחשב לאחד מענפי הספורט הבטוחים, בגלל המרחקים ובגלל שבארץ אנחנו משחקים בעיקר במגרשים פתוחים, וניתן לשמור על מרחק וניתן להימנע ממגע, כך שטניס אנחנו מקיימים הרבה מאוד פעילות, ואותי בתור מנהל מקצועי, זה מעסיק מאוד דווקא מהיבטים שהם פחות מקצועיים, יותר מהיבטים ארגוניים, לדאוג שהתחרויות יתנהלו לפי הכללים ולפי כל התקנות שמונחתות עלינו גם ממשרד הבריאות והממשלה ועיריות ומועצות פה, וגם מהאיגודים הבינלאומיים שיש להם סט תקנות מאוד מאוד מחמיר ושחייבים לעמוד בו.
המקרה של ג'וקוביץ' הוא, תשמע, זה לא פעם ראשונה שקורה הדבר הזה. ג'וקוביץ' או בכלל מקרה? בכלל, זה קרו לא הרבה מקרים כאלו, אבל קרו מקרים כאלו, והחוק מציין בפירוש שגם אם הפגיעה לא נעשתה במתכוון, עדיין במהלך העבירה, העבירה שג'וקוביץ' ביצע, היא נקראת באנגלית, זה נקרא ball abuse, כלומר שימוש לרעה בכדור, למעשה הוא לא הסתכל אפילו, הוא הלך לכיוון הרשת וחוות כדור לא הכי חזק גם אחורה, מה שכן, הוא פגע לשופטת בול בגרוגרת, והיא גרם לה ליפול לרצפה ולאבד את הנשימה. וזה לא מותיר ברירה בידי השופט, אלא לסול אותו, שופט הכיסא לא יכול לסול אותו לבד, הוא הזיק את השופט הראשי של התחרות, שדרך אגב השופט הזה הוא השופט שממונה על כל השופטים בעולם. הטניס מנואל, יש שני ארגוני שופטים, יש ארגון שופטים אחד של ה-ITF, שזה איגוד הטניס הבינלאומי שמארגן את טורנירי הגרנד סלאם, את הטורנירים הכי גדולים, ויש את השופטים של ה-ATP או ה-WTA, שזה הארגונים המקצוענים של הטניס נשים או טניס גברים, אבל עדיין רוב השופטים עובדים עם שני האיגודים, וזה השופט הבכיר ביותר, והוא זק למגרש, ולאחר, זה לא החלטה קלה לפסול שחקן במצב כזה, בייחוד שאתה יודע שזה לא נעשה במתכוון, אבל אין ברירה, החוק מחייב את זה. עמוס, מה היה קורה אם הכדור היה פוגע בחלק אחר של הגוף, או בכלל לא היה פוגע בה? הוא היה עושה את אותה פעולה, אם לא היה פוגע בה, אם לא היה פוגע בה, הוא היה מקבל עזרה בלבד, או במידה הוא כבר קיבל עזרה, אז היו מורידים לו נקודה. אם היה פוגע בחלק גוף אחר, ולא גורם לנזק, זו שאלה טובה, לא בטוח מה קרה, למרות שהחוק גם במקרה הזה, מחייב פסילה. בוא נגיד שאם היה קורה מקרה אחר, שהיה, הכדור היה, הכדור, זה היה קורה תוך כדי מהלך נקודה, והכדור ניתז ופוגע בשופטת או בצופה או בשחקן היריב במהלך נקודה, מבחינת חוותה לגיטימית, לא היה קורה שום דבר. אבל פה מדובר בעבירה של ball abuse, הוא היכה את הכדור לאחור, ופגע בשופטת, ואין פה מקום לשיקול דעת. זה החוק, זה מה שאומר החוק. בוא נעצר רגע עצירה, כי אנחנו איבדנו אותך, אנחנו רק שומעים אותך. כן. יופי, מעולה. כן, מצוין. אז מעניין אותי לדעת אם, קודם כל טניס, בכלל, ספורטאים נמצאים בלחץ מאוד מאוד אינטנסיבי, במשחק, בקריירה, בכל פעולה שהם עושים, בטח שבפיגור, ואנחנו צריכים ללמוד בגדול שליטה עצמית, איפוק. מהניסיון שלי, טניס זה משחק שמוציא המון המון אמוציות. יכול להסביר לי למה זה קורה ואיך אתה יכול לשלוט על זה, ואם אתה יכול לתת לנו איזושהי דוגמה מהקריירה שלך, קח אותנו לראש של הספורטאי שלך, שהיית במצבים האלה. מה עובר בראש באמת? זה חלק מהיכולת שלך כטניסאי, זה היכולת שלך לשלוט ולווסת את הרגשות שלך במהלך המשחק. ושחקנים טובים יודעים לעשות את זה. כל השחקנים חווים עליות וירידות רגשיות, יש כאלו שיותר ויש כאלו שפחות. יש היום דרכים להתאמן את זה, היום מתאמנים את זה בשיטות של, יש טכנולוגיה שנקראת למשל ביו-פידבק, שאתה עובד על המדדים של דופק, נשימה, עזה, כל הסימפטומים שמלבדים מצבי לחץ, אז אפשר לעבוד על זה באימונים. יש את הנושא של קשיחות מנטלית, שאתה לומד להגיב למצבים קשים, למצבים שאתה נמצא בהם בלחץ. כל השחקנים ללא יוצא מן הכלל, אולי השחקן שהכי לא ראיתי אותו יוצא משליטה זה נדל, אבל רוב השחקנים באיזשהו נדל שלב... נדל, לא פדרר? לא, פדרר יש לו, יש סרטונים, אם תחפשי ברשת, תראי סרטונים שהוא מנפץ מחבטים ומשתולל פה ושם, ובתחילת הקריירה הייתה לו בעיה מאוד גדולה עם הנושא הזה, והוא למד לשלוט בזה, וזה חלק מההתפתחות שלך בתור שחקן, ללמוד לשלוט על הרגשות שלך, ללמוד לבסט אותם, טניס גם משחק שמורכב מרגעים מאוד מכריעים, בגלל המבנה של המשחק, המשחק אף פעם לא מסתיים עד שלא לוחצים ידיים, ויש נקודות שהן מאוד משמעותיות ומאוד מאוד חשובות. צריך לזכור שגם בטניס, בסופו של דבר, הסטטיסטיקה אומרת שההבדל בשנה שנובק, ב-2016, בשנה שנובק ג'וקוביץ' למשל, היה מספר אחד בעולם,
בשליטה אבסולוטית, הוא זכה בסך הכל ב-52% יותר נקודות מהיריבים שלו. זאת אומרת, הוא זכה ב-52% והיריבים בממוצע, ב-48% בממוצע שנתי, וזה מראה כמה המשחק צמוד, וכמה יש משמעות לכל נקודה ונקודה, ובייחוד לנקודות שהן במצבים, שבו נקרא לזה, בגלל צורת הספירה של הטניס, הן נקודות מאוד חשובות ומאוד מכריעות, אם זה נקודות שבירה, אם זה נקודות בשובר שוויון, אם זה נקודות שיש לך מה שנקרא set point או match point, הנקודות שיכולות להכריע מערכה או משחק, ולכן הוויסות הרגשי הזה והיכולת לשחק את הנקודות האלו כנקודות רגילות, או אפילו לעלות רמה ולהתעלות, זה בהחלט משהו שהשחקני צמרת עובדים עליו. עמוס, אני רוצה לשאול אותך בהיבט של ההכרעות, למשל, דיברת על העוצמה שצריך לייצר בתוכך, החוסן הזה שצריך לייצר כספורטאי. האם לשופט יש יכולת לצורך העניין להשפיע על מהלך המשחק, ואולי בסוף גם לייצר את אותו כעסים או אותו תסכול של אותו ספורטאי שלא בטוח שהסכים עם אותה החלטת שופט? מה המקום? בוודאי, ואתם רואים מה שראיתם פה, זה הרמה הכי גבוהה, כן? זה רמה של משחק עם כוונים, עם שופט כיסא עם כוונים ועם מצלמות שיכולות, בוא נראה, משהו שדומה למערכת עבר בכדורגל, או מצלמות, זה נקרא הוקאי בטניס, זה מצלמות שלמעשה עושות הילוך חוזר, ואז אתה יכול לראות בדיוק, אתה יכול לעשות מה שנקרא צ'אלנג', אתה יכול לערער על הקריאה של השופט, אבל אם אתה תראה משחקים ברמות הנמוכות, עם שופט כיסא אחד, שאין שום דרך אפשרית שהוא יכול לראות את כל הקווים ולא לעשות טעויות, ושם אתה יכול לראות שחקנים ממש מאבדים את זה, או שאני אתן לך דוגמה, אפילו בתחרויות נוער, יש הרבה מאוד משחקים בלי שופט, רוב המשחקים בתחרויות נוער נערכים בלי שופט, ואז אתה רואה שיש יריבים שמה שנקרא מזיזים את הקווים, עוקצים, כל מיני דברים כאלו, וזו חוויה מאוד קשה לילד להתמודד עם זה, כך שבהחלט שופט יכול להשפיע על מהלך משחק, ושופט יכול לעשות טעות שהיא מכריעה. היום, בעזרת המערכת הזו, ההוקאי הזה, אתה נמנע מטעויות כאלו, אבל זה כמעט ולא קורה, אבל בהחלט יש החלטות, אם אתם זוכרים, בשנה שעברה ב-US Open, סרינה וויליאמס קיבלה עזרה על מה שנקרא קואוצ'ינג, שהמאמן שלה דיבר מהכיסא בזמן שעשו, והורידו לה נקודה, ויש מצב שזה גמר לה את המשחק, והייתה שנה אחת שקראו לה קריאה שהיא דרכה על הקו בחוותת ההגשה, שזה גם קריאה נדירה, והיא גם איבדה את הראש. זה בהחלט אפשר לצאת מהכלים, אתה לא רוצה שזה יקרה, אבל זה קורה כמעט לכל השחקנים באיזשהו שלב, ואין שחקן... עמוס, אני רוצה שתכניס אותנו רגע לראש של ג'וקוביץ', רגע אחרי הפעולה. מה עובר שם? איך אתה מכיל את זה, איך אתה מגיב לזה? ראו את השפת גוף שלו, שהוא היה, הוא פתאום קלט. הוא לא התכוון, הוא בפירוש לא התכוון לפגוע בה, והוא היה בשוק שזה קרה, כי הוא גם הבין מיד את המשמעות של העניין הזה, גם מהבחינה של המשחק, וגם מהבחינה האנושית, אני בטוח שהוא לא רצה לפגוע בצוואר של שופטת, אני לא חושב שהוא התכוון לפגוע בה בשום דרך שהיא. אנחנו עדים היום, קראתי באינטרנט, שהיא חשופה אותה שופטת לאיומים של מעריצים שלו, שמאיימים על חייה, זה... מה שקורה, מה שקורה... הוא דווקא פה יצא להגנתה, ובאמת הביע תמיכה, וקש מקהל המעצים. מה שקורה היום ברשתות החברתיות, בכל תחום, ואני אומר לך, אני חווה את זה כמה אני בסך הכל מנהל מקצועי של איגוד הטניס בישראל, שאנחנו מתעסקים בפעילות שהיא, בוא נקרא לזה, לא פעילות ליבה של כדור הארץ, והחוויות שאנחנו בתור צוות של איגוד הטניס, או שופטים, או דברים כאלו חווים ברשת, זה פשוט... פשוט צריך להתעלם מזה. אני חושב שהרשת הפכה לאיזה מין, יש פה שיח אלים ושיח מגעיל ודוחה. זו תוכנית בפני עצמה, ללא ספק. כן, זה משהו, ואני בטוח שהוא פשוט, מהבחינה האנושית, מאוד מאוד הצטער שהוא פגע בה, כי זה אף אחד לא רוצה לפגוע ככה בשום בן אדם אחר, בטח לא בן אדם כמו ג'וקוביץ', והוא גם הבין מיד את המשמעות של הסיפור הזה, ו... הוא כל הזמן, מבחינת תדמית, הוא תמיד מפגר... כמה אירוע כזה יכול לעזור לו להימנע מאירועים דומים בהמשך? או שאין קשר בין האירוע הזה להמשך הקריירה שלו ולתגובות
האימפולסיביות. תשמעי, אני חושב שבתקופה האחרונה הוא חווה כמה אירועים לא נעימים. קודם כל הוא ארגן טורניר בקרואטיה. נכון. טורניר שלא התנהל בהתאם למגבלות או בהתאם להנחיות של איגודים הבינלאומיים איך לקיים טורניר טניס בזמן הקורונה. הוא קיים טורניר עם הרבה מאוד קהל, והם יצאו, הם בילו, הם היו במועדון לילה. הוא בעצמו, הוא ואשתו נדבקו, בורנה צ'וריץ' נדבקו שם לדעתי חמישה או שישה שחקנים, התנהגו בחוסר אחריות ונדבקו בקורונה, והוא ספג על זה ביקורת מכל העולם על העניין הזה, ושם יש לציין שבצדק, ובכלל התדמית שלו, אני חושב שהוא היה רוצה שתהיה לו תדמית כמו פדרר ונדל, ולמרות שיש לו סיכוי כנראה להפוך לשחקן הגדול בהיסטוריה, כי הוא בסך הכל עם 18, זה היה צריך להיות הגרנד סלאם ה-18 ופדרר עם 20, יש סיכוי טוב שהוא יעבור את שניהם ויגיע ל-22, 23, 24, אולי 25 אפילו, והוא היה רוצה גם שהתדמית הזו גם תעזור לו מאוד. אז אני חושב שהקטע הזה יפגע בו, גם בנושא של הכנסות, את יודעת, חברות היום שהן שחקן בסדר גודל שלו מרוויח משהו כמו 20 מיליון יורו בשנה מחסויות, אבל לעומת זו פדרר מרוויח משהו כמו קרוב ל-100 מיליון בשנה מחסויות. למה? בגלל התדמית, בגלל כל הדברים שמסביב, ואני חושב שזה, מעבר לזה, כל אחד רוצה שיאהבו אותו ויכבדו אותו, ובוא נגיד שיחסית להישגים שלו הוא שחקן פחות אהוב ופחות מוערך, לעומת שחקנים אחרים, למרות שלדעתי אולי הוא השחקן הטוב בהיסטוריה. אז זה מביא אותנו לדוגמה אישית ואחריות אישית שיש לספורטאים הגדולים. תודה רבה, עמוס מלסדורף, קפטן נבחרת גביע דייביס לשעבר, קפטן נבחרת גביע הפדרציה לשעבר, מנהל מקצועי של איגוד הטניס בהווה. המון תודה על זמנך היקר ועל השיחה מרתקת. אנחנו כבר עם הפנינו לראיין את לירן ליאני, אחד השופטים הבכירים בכדורגל. ואנחנו מעלים אותו ומורידים את עמוס, המשך יום נעים, ותודה. אז וואו, זה היה מבחינתנו משהו שאני חושב לשמוע דמות כמו עמוס מנסדוף, שמספר קצת על הראש ועל מה נדרש בעצם בעוצמות ברמות האלה, כדי להתמודד עם עולם הטניס. זה מזכיר לי ש... שהתחלתי קצת לפני שנתיים, לא יודע אם לימור את יודעת, לשחק קצת טניס והיא מאמן, ומבחינתי, כמישהו שמגיע מעולם הכדורסל, הדהים אותי לראות כמה התרוממות אתה צריך לייצר בשביל להיות במצבים האלה שאתה עם עצמך. ואני חושב שזה משהו שאנחנו שנינו מגיעים מעולם הכדורסל, אבל בכדורסל יש לך את הנחמה שהקבוצה שלך ואת האחריות שהיא תמיד קולקטיבית, ודווקא השימוש פה בזה שאתה צריך להתמודד עם עצמך והערכים שנדרשים במקום הזה הוא משהו שהוא באמת דורש יכולות אחרות. אז אני רוצה להתייחס גם למה שעמוס אמר, פן אחר זה ההשלכות שיש כשאתה מתנהל בצורה לא ספורטיבית או שאתה טיפה מאבד את הדרך ומאבד שליטה, והוא באמת הביא דוגמה מרתקת על הפערים בחסויות בין ספורטאי שיצר איזושהי דמות ערכית, דמות אוניברסלית כזאת, לעומת ג'וקוביץ' שהוא ככה פרובוקטיבי, הפערים הם עצומים ברמת החסויות שהם מקבלים, ולכן יש משמעות מאוד גדולה להתנהגות שלנו במגרש ומחוצה לו. אז יצטרף אלינו לתוכנית היום לירן ליאני, שופט בינלאומי, שופט כדורגל בינלאומי. מה שלומך, לירן? הכל מצוין. בנסיבות הקורונה. בנסיבות הקורונה, אז... אני חייבת להגיד, לפני שאתה ככה נכנס לתוכנית, שאני שמעתי שההרצאה שלו... שהוא מעביר, מרתקת. עוד לא שמעתי אותה, אני אשמח להיות מוכחת. אנחנו לא מוכרים בתוכנית, אבל אני צריך להסכים איתך. לימורת יותר ממוזמנת. תודה, אנחנו נדבר על זה אחרי התוכנית. אז לירן למעשה רק בן 40, עם ילד. וקצת. מהראשונים באמת שהפכו להיות שופטים מקצוענים, בינלאומי, עם מעל 16 שנות ניסיון. שופט בדרג הראשון,
אנחנו לא כולם יודעים, לירן, אבל אתה גם עם תואר ראשון בתקשורת ובתואר שני במשפטים, אז בעיניי אתה איזשהו סמל וסמל סטטוס אפילו למקום שבו היינו רוצים לראות את עולם הכדורגל, ובטח ברמת המקום שאתה מייצג בזה את השופטים, ושאנחנו מאוד מאמינים ששופטים צריכים לקבל את המקום שלהם, גם בהחלטות טובות וגם בפחות טובות, כמו ששחקני כדורגל עושים טעויות. והיום אנחנו ככה ברוח של האירוע שהיה עם ג'וקוביץ', ודווקא על החלטת השופט שמה, ועוד החלטות נוספות שהתקיימו אתמול דווקא בכדורסל, שהכריעו למעשה עלייה של קבוצות לפלייאוף ב-NBA, וזה מחזק לנו עוד יותר את הצורך לעסוק בנושא הזה של הכרעות והחלטות שופטים על גורל משחק. אז דווקא אני רוצה לפתוח ולשאול, איך זה להיות שופט בתקופת קורונה שאין קהל? אני תמיד אומר ומתבטא שהיום אני מבין כמה הקהל הוא אולי בפרמטר הכי משמעותי שיש במשחק הזה, ובלעדיו לדעתי אין זכות קיום לאף ענף. אני מוכן היום ברמה כזאת שהקהל יחזור, יקלל אותי, ואני אסתכל ואני אחבק, כי אני ממש מעריך את חסרונו. אני ממש, אני לא מאמין שאתה... גם את הקללות שלו. מי המאמין שתתגעגע לקללות של הקהל? אני לא יודע להסביר לכם כמה אני מתגעגע, כי כשאתה עולה לקר הדשא ואתה מוביל את השחקנים, ואתה שומע את הדממה הזאת באצטדיון, הלב מתקבץ, הלב פשוט נחמץ ברמת ההרגשה. האם זה משפיע גם על רמת השיפוט שלך, או של השחקנים, רמת המשחק? אני חושב שזה משפיע על רמת העוררות של השחקנים, על רמת העוררות של השופטים, על כל מי שנמצא. כי הקהל אין מה לעשות, הוא מגיב, הוא חי את המשחק, כל מסירה, כל עבירה, כל כרטיס צהוב שהוא מבקש, וזה אוטומטית מכניס אותך לדרייב מסוים, לפוקוס, לריכוז. כשהוא לא קיים, יש לך תחושה של סוג של משחק אימון. Mm-hmm. אני חושב שזה גם מוציא פחות מהשחקנים, כי מה לעשות, הקהל מדרבן אותך. אני מקווה מאוד שזה ישתנה ושהם יחזרו בהקדם. מה המשחק האחרון ששפטת? אני אומר, אנחנו בדרך כלל סובלים מהם ואנחנו מתגעגעים. מה המשחק האחרון ששפטת עם קהל? אתה זוכר? האמת שהמשחק האחרון שלי היה בליגה הלאומית. שם אין הרבה קהל, אבל עדיין יש קהל, זאת אומרת, מגיבים. זה היה משחק ירידה, משחק תחתית. אבל השנה ניהלתי משחקים באמת, שהם היו את 4-3 בין מכבי תל אביב למכבי חיפה בדקה ה-90, שזה אחד המשחקים לדעתי הכי טובים שהיו בעשור האחרון. ניהלתי כמה משחקים מאוד משמעותיים השנה. אז זה לוקח אותי לשאלה הבאה, מה המשחק הכי גדול ששפטת בו בקריירה העשירה שלך? האמת שיש כמה, יש כמה בחול וגם בארץ. בחול שפטתי את נבחרת הולנד כשהם היו במקום הראשון בעולם, באמסטרדם ארנה, חוויה לראות את ההתנהלות של הקהל, איך ביום הזה כל המדינה היא באוף וכולם מחכים למשחק, מסעדות, משפחות שמגיעות, סבים וסבתות, קהלים, באמת, חוויה מאוד גדולה. שפטתי בדורטמונד לעיני 60,000 איש, יציע שלם מאחורי השוער של 30,000 איש, שלא מעניין אותם במשחק, הם עם הגב למשחק והם רק מעודדים. שפטתי מטורינו נגד בלבאו, 3-2, 90 דקות, משחק שני שהסתיים, אחרי המשחק הראשון שהסתיים 2-2, זה היה משחק הגומלין, 3-2, 90 דקות של גשם, והאצטדיון מלא ב-30,000-40,000 איש, משחק דרמטי מאוד. אז מה ההחלטה הכי קשה שלקחת באחד המשחקים שמשמעותיים? האם בכלל שופט נדרש להחלטות קשות, או שהכל בתקנון והכל על פי משהו למעשה כתוב מראש, כמו שאומרים? אז דווקא במשחק הכדורגל, אני חושב שגם במשחק הכדורסל תמיד מדברים, אני בכלל חושב שבכל חוקת משחק תמיד יש חוק נוסף, חוק ההיגיון, שאנחנו תמיד מנסים ורוצים להשתמש בו. עוד פעם, הוא לא נועד לשבור את החוק, הוא יכול לעזור לך במקרים מסוימים לכופף את החוק טיפה, להגל טיפה ועדיין לקבל החלטות שהן נכונות שלא יפגעו ברוח המשחק. היו הרבה מאוד לשאלתך, לימור, אנחנו צריכים פה תוכנית שלמה כדי לדבר על הטעויות שלי. חלקן היו קריטיות יותר, חלקן פחות, אבל החוכמה היא לראות לאורך קריירה שלמה כמה טעויות עשית, כי כולנו טועים. שאלה באיזה משחקים, אתם תופסים אותי עכשיו אחרי שבוע
של טעות שעשיתי במשחק, למרות שהיה שם ור, אני בשבוע הזה, ככה אני אומר את זה בצורה הכי כנה, מושעה משיפוט, אז ככה שהשופטים לא אוהבים לטעות, הם משלמים מחיר מאוד מאוד... אני יכול לשתף אותנו קצת במקרה, קצת כדי להבין את שיקול הדעת, איפה בא לידי ביטוי שיקול הדעת? אז היום בעידן הזה נכנס הוור, שזו מערכת הוידאו שמאפשרת לשופטים, גם לשופטי הכדורסל וגם לשופטי הכדורגל, ללכת ולבחון אירוע פעם שנייה. היה אירוע שנעלם מעיניי, שחקן שנתן מרפק לפנים לשחקן אחר. נקראתי לוור, באתי וראיתי את האירוע, ולא ערכתי נכון את עוצמת הפגיעה של השחקן. כלומר, בזווית צילום, הייתה לי זווית צילום אחת שהצלחתי לראות, ושהוא עברה עליי, ועדיין לא השתכנעתי, למרות שראיתי שלשחקן יש כתמי דם, כלומר, הוא קיבל מכה. ועל טעות משלמים. והשבוע אני לא משובץ, וזה בסדר, זה חלק מהמשחק, ברגע שאתה לוקח את זה בצורה שהיא... שאתה מבין שטעית, זה המחיר שצריך לשלם, כמו כל דבר בחיים. איפה עוד יש מקרים, לצורך העניין, כמו שעכשיו תיארת בכדורגל, אז יש מרפק שלא ראית, אבל איזה עוד מקרים יש בכדורגל שבו יש שיקול דעת לשופט, כמו שאמרת, בנושא של ההיגיון, איפה זה בא לידי ביטוי בדרך כלל? ואיפה זה יכול להכריע גם משחקים? קודם כל, ההחלטות שלנו מכריעות משחקים. אנחנו בדקה 90 יכולים להורות על בעיטת עונשין, והכרענו את גורל האלופה, או מחזיקת הגביע, או הקבוצה שתרד ליגה, ההחלטות שלנו הן מאוד קריטיות. בשיפוט, אף על פי שיש קריטריונים שהם ברורים, עדיין יש בית שמאי ובית הלל. כלומר, אתה ואני יכולים לשבת באותו אולם, לבחון את אותו אירוע, ואתה תחליט שאתה שורק, למשל, בנגיעות יד על בעיטת עונשין, ואני אסתור את ההחלטה הזו. כלומר, יש הרבה מאוד דברים שהם אפורים, זה גם תלוי באופי שלך, תלוי איך אתה לוקח את זה, כמה אתה מחמיר יותר, כמה אתה מחמיר פחות. יש הרבה מאוד אפור גם, לא הכל זה שחור ולבן. מה קורה לשופט ששולף את הכרטיס האדום, ובאותו השנייה הוא מבין שהוא עשה טעות? אז אני אגלה לכם, קרה לי את המקרה הזה פעם אחת בקריירה, בשלב מאוד מוקדם הוצאתי לשחקן כרטיס צהוב שני על משהו שלא היה בוטה כמו שחשבתי, כלומר הייתה לו עבירה על משחק מסוכן, צהוב ראשון, ואז הרגשתי שהוא רץ אליי בתור מחאה, ואני מאוד לא אוהב שמוחים כלפיי, אני מאוד מכבד שחקנים, אני מצפה שהם יכבדו אותי באותה מילה, והמחאה הייתה רק בינינו, כלומר הוא לא קילל, הוא לא ניבל את הפה, הוא פשוט רץ אליי, עשה תנועה של טיפה, ואני יש לי פתיל מאוד קצר בנושא הזה, והייתי כבר עם הצהוב השני ביד, ופתאום התעשתתי ואמרתי, רגע, דקה 20 וכלום, זה נראה לי להחמיר מדי, וזה משהו שבצורה בוגרת עשיתי והחזרתי אותו לכיס, ואמרתי, ביטלתי, כלומר, לא הנפתי כרטיס אדום, אבל את הצהוב השני החזרתי לכיס, ואז ביטלתי, זה משהו שקרה לי פעם אחת בקריירה. איך באמת אתה מתמודד כשופט בתוך האמוציות, ובטח ובטח שיש קהל, עם הצורך בעצם להיות בשליטה, ולא להידרדר לתוך מחאות של שחקנים, איך אתה מתמודד עם כעסים, החוסר זיות רצון של שחקנים? מה בעצם נדרש משופט בתוך מצב כזה? נדרשת פה בגרות, נדרשת פה הכלה, פסיכולוגיה. קצת ויתור על אגו. כן, האמת שאת יודעת, לימור, זה משהו שהוא מעניין, כי אני תמיד אומר בכלל בהרצאות כשאני מדבר, אני לא רוצה לבוא עם אגו למשחק, גם אין לי אגו. באופי שלי כבן אדם, אני בן אדם מאוד צנוע, ביישן, אני לא שם. אבל אנשים חייבים להבין שהדבר הכי חשוב לשופט כדורגל, ובכלל לשופטים, הוא הסמכות שלו, הוא האוטוריטה. אני בטוח שאת יודעת את זה גם בתור מאמנת. אם יש שחקן או שחקנית שתפסול אותך, ותגיד לך, אני לא מתחלפת עכשיו, כמו שקורה לידים בכדורגל, את כמאמנת אין לך יותר סמכות להשפיע. אנשים חייבים להבין שאם אותי בתור שופט, שחקן יבטל בתנועת זלזול, במחאה, בריצה או, או, או כל דבר אחר, יקיפו אותי סביבי, ידברו אליי בצורה שהיא לא מכובדת, אין לי את הסמכות, לא תהיה לי את הזכות להמשיך ולנהל משחקים. וזה משהו שאני לאורך כל הקריירה מקפיד עליו. אני, גם אם טעיתי באותו משחק ואני יודע שטעיתי, אני עולם לא ויתרתי בעניין של, ששחקן ירשה לעצמו לדבר אליי בצורה שהיא לא מכבדת. ולכן אני חושב שזה משהו שהוא מאוד חשוב לשופט, ואנשים חייבים להפנים את זה. להבין את זה ולהפנים את זה, ולהבין שזה לא מגיע מאגו, זה מגיע ממקום שרוצה את, ה, את, ה, את הרספקט שהוא נותן בחזרה. גם אם מאמנים, אגב. אז אנחנו ככה, לפני הרעיון איתך, אנחנו ראיינו את עמוס מנסדוף, ששוחח איתנו על המקרה של ג'וקוביץ', ובעצם על ההכרעה של שופטים.
איזה, בעצם שמה, במקרה שמה היה בעיקר החלטה סביב תקנון, זאת אומרת, הוא תיאר לנו נכון. את זה שזה לא, היית, לא היה שיקול דעת נכון. בהכרח שנדרש, אבל איפה המקרה הכי גדול מבחינתך שבו היה לך שיקול דעת והכרעת המשחק? תראה, אני חושב שבהרבה מאוד סיטואציות יש לנו שיקולי דעת. אבל עוד פעם אני אומר, צריך להבין, פה מדובר במקרה של ג'וקוביץ' מבלי לדעת את החוקה, מדובר בתקנון שהוא טכני לחלוטין. זה כמו שאצלי לצורך העניין, אתן לך דוגמה. שחקן מבקיע שער, הוא מאוד מאוד שמח, מאוד מאוד שמח. ואז הוא רץ ומטפס כדי לחגוג על הגדר, או מוריד חולצה. טכנית, טכנית, אני צהוב שני ואדום. בסדר? טכנית. עכשיו אני אומר לעצמי, רגע, גמר גביע המדינה, דקה 90, הבקיע שער, ניצחון, אליפות, לבוא עכשיו להרחיק את השחקן, כל הפוקוס עובר אליי, ואני מבין את האמוציות שיש לשחקן, אז אני בסיטואציה כזאת, יכול לבלוע את הצפרדע, ולומר, וואלה, אני לא מרחיק אותו בסיטואציה הזאת, משחק אליפות, דקה 90, אני מקבל את זה, שהורידו לי ציון, זה בסדר מבחינתי, המשחק הוא מעל הכל, והריגוש הזה הוא מעל הכל. אם עכשיו אתה שואל את הקבוצה היריבה, מבחינתה יכול להיות שהם יפקיעו בדקה 94, שהם בעשרה שחקנים. נכון, ועדיין אני אומר לעצמי שדקה 90 אני מוכן לקחת את זה עליי. אבל זו רק דוגמה אחת. ואם זה לא דקה 90, זה דקה 80, אז החוק ההיגיון שלך פועל אחרת? סביר להניח שכן. סביר להניח שכן. בגלל שכמו שאמרתם, שיש עוד הרבה מאוד זמן שזה יכול לקרות. אבל את רואה, זה באמת חוק ההיגיון. אין פה משהו ספציפי. אין אמת אחת, אין אמת אחת. זה משהו ש... ותלוי במקרה. אין אמת אחת. אני אשאל אותך שאלה מבחינתי לסיכום, כי אנחנו ממש ברגע ככה לפני סיום. אם הייתה אפשרות למשחק הכדורגל שאותו אתה שופט, שהתקנון הוא מאוד מאוד ברור, ואין כמעט שיקול דעת לשופט, כמעט בכלל אפס, עדיין היית שופט? אני חושב שלא. אני חושב שאנחנו לא יכולים לחיות בלי שיקול דעת. החיים הם לא שחור לבן, הם לא... גם בחיים שלנו ביום יום, אתה יודע, אנחנו... לא הכל זה, זאת אומרת, אני חושב שגם בבית משפט, שופטים לוקחים הרבה מאוד דברים שהם מעבר לזה. אז לא כל שכן בתחום הספורט ובעולם השיפוט. אתה חייב שיהיה לך את זה. יש הרבה מאוד שופטים שהם מאוד טכניים, מאוד טכניים. וזה, אתה רואה שהשיפוט הוא טכני, וזה לא נכון. אתה צריך להביא גם דברים מעבר. מה הציפייה שלך כשופט מהשחקנים בעצם, כשאתה עולה למשחק? שהם קודם כל שחקו בצורה שהיא הוגנת, שהם יבינו שהם דמויות לחיקוי, שהם יבינו שיש הרבה מאוד אנשים שרואים אותם, שצופים בהם, להתנהגות שלהם ולהתנהלות שלהם יש משמעות. כלומר, אותו ילד שבא לראות אותו ומשלם כסף, רוצה לקבל את התמורה. חשוב לי שהם יבינו שהם דמויות חינוכיות, ושלא יתעסקו בדברים אחרים, כמו שקרה בדיוק בתקופה האחרונה. ושלא יאתגרו אותך כשופט. אני מוכן להתמודד עם האתגר הזה, להפעלת שיקול הדעת וההיגיון. אני אסתדר עם זה. יותר חשוב לי שהקהל ייהנה, יותר חשוב לי שהם יכבדו את המשחק, שישמרו על תדמית המשחק. זה מה שמעניין אותי בסופו של דבר. ואגב, שישמרו על בריאות השחקנים היריבים. כי לפעמים הם עושים עבירות שיכולות לגמור קריירה לשחקנים. אז אנחנו ממש ממש רוצים להודות לך על איראן על הזמן. וכיף, אנחנו ככה סוגרים יחד איתך תוכנית נוספת של התבוננות ברוח ספורטיבית. המתכונת החדשה של ספורט אלגנט, לימור מזרחי, מילה לסיכום? כיף לראות את התשוקה שיש לו במה שהוא עושה. אני חושבת שזה המפתח להתפתחות האישית, שלא משנה בין כמה אתה וכמה שנים אתה עושה את אותו דבר, יש לך את הדרייב הפנימי ואת האהבה ואת התשוקה, אתה רואה את העיניים שלו בורקות כשהוא מדבר על הכדורגל, וזה מסר מבחינתי הכי גדול מכל מה שדיברנו פה עכשיו, למרות שדיברנו הרבה דברים מאוד חשובים. תכבדו את החלטות השופטים, למאזינים שלנו, תכבדו החלטות שופטים, מי שידע לכבד החלטות שופטים, בטח במחלקות נוער, ידע גם לכבד את החוקים בכביש, ולכבד את החוקים גם אפילו הלא פורמליים בתור לקופת חולים, ואני מקווה שיהיה לנו עוד ככה מקרים מעניינים שישארו רק ברמת הספורט ולא במקומות אחרים. אז תודה רבה ללימור מזרחי, ספורטאית העשור. אני הייתי אירן איתן, מנכ"ל ערכים בספורט. תודה לך, לירן ליאני. תודה לכם. התבוננות ברוח ספורטיבית עם לימור מזרחי ואירן איתן. רדיו מהות החיים בשיתוף עמותת ערכים בספורט.